עלו להר ציון, אתם בתיבה, כנסו לתיבה, אתם תנצלו. זה בדיוק מה שיקרה לכל מי ששמע את השידורים האלה. תדעו, הקדוש ברוך הוא מעלה גם בחלק מהחלום. אתם חולמים, מגיעים בבית, הולכים לישון. הרי אדם נשפט כל יום, כל יום נשפט, אחר כך עשינו סיכום שנתי על כל החלומות שלו. עכשיו, הוא הולך, כשאתה הולך לישון, הרי כשאתה הולך לישון, זה כתוב ישן. ישן זה אחד שפועל בישנון, כאילו, במשהו ישן, נכון? ישן וישן, אותו אותיות. זאת אומרת, זה היה משהו ישן. זאת אומרת, אז אמרו לך, תשמע, זה ישן. הרי כשאמן, אמן הרשע, מה הוא אומר במידת הדין? הוא המלאק, הוא שרוצה להרוג את כל היהודים מטף ועד זקן ביום אחד, יום אחד, לא יומיים, איך הורגים ביום אחד. אז הוא בא, קיבל אישור מהמלך, המלך זה בורא עולם, מוריד לו את הבתו, אומר לו, נתתי אותם בידיך. ואת גזירת המלך כביכול אין להשיב. נתתי אותם בידיך, למה? כי כל מה שהוא אמר, ישנו עם ואת חוקי המלך אינו מקיים, זאת אומרת, אין שווה למלך להחזיקו. משפט פשוט, אבל קצר פה את כל החיים של כולנו בדקה אחת, מטף ועד זקן, קח את התינוק עד הזקן, לא משאיר ממכם אחד. ראיתם מה עשו לא מזמן כל כך, 80 ומשהו שנה, פה בגרמניה, עשו את אותו דבר. אבל אז לא הייתה היכולת שיש היום, שהקדוש ברוך הוא נותן לך את אדמת ישראל שהיא אדמת קודש, ואדמת ישראל אווירה מחכים, ועיני השם אלוקיך בא מראשית שנה ועד אחריתה, שעיני השם שומרים עליך. חיים עיקר עושה שליחות של חיים כהן החלבן הצדיק שקיבל את מפתח הגאולה האחרון מלמד וו הצדיקים שפעלו פה, הגיע לכאן, אמר לי, חיים, אתה הולך לפרסם כל מה שאתה יודע, אני איתך. אז תדעו לכם שמי שעכשיו מסרב לתרום ולא תורם ולא מביא את מה שצריך, יש לך עסק עם בורא עולם, לא עם חיים. אני לא מאיים חלילה, אני רק אומר, אמרתי את זה קודם, כשאתם לא עושים, אז אתם לא חלק מהגאולה הזאת. ולכן תחשבו יותר מפעמיים, אני מציע לכולם, כי אני גם אגב באופן אישי, זאת אומרת, אלך להגביל לאט לאט, כי אני לא צריך רייטינג, אני לא צריך אנשים שיהיה לי 1,000 צפיות, לא, אני צריך מעטים מול רבים, אני צריך 100 שכל אחד מוציא כמה אלפי שקלים, ככה אני יכול לחיות ולהחיות עם שלם. ואני, הזעקה הזאת, אני לא ממחזר את עצמי, ולא אכפת לי גם אנשים חושבים, שיחשבו שאני אומר את זה 100 פעמים, כי אני איזה מישהו שאני לאות להקים פה ישועה וגאולה. ואני יודע, תזכרו כל מה שאני אומר, תקליטו לכם במוח. אמרתי לכם, כשאתם הולכים לישון, מראים לכם את השידור הזה שראיתם. אומרים, תשמע, אני שלחתי לכם שליח, אומר להם, שמה שלך או שלך, שלחתי שליח, אמר לך לתרום, למה לא תרמת? אז תשמע, אתה, אז אומר לך, תשמע, אין לך, זוז הצידה, אתה דור המבול, אתה הלכת. אתה לא מאמין לי? אז מה אתה עושה פה? אני אומר לכם בשביל להציל אתכם, לא אומר לכם בשביל משהו אחר. אבל בכלל שזכות הבחירה ניתנה לאדם, יש לכם זכות בחירה. תחליטו, אתם איתי או עם מלאך הקץ? תחליטו, לא צוחק. בקיצור, אז אנחנו צריכים להבין שכל מה שאנחנו חווים, עוברים, הרי הכל צפוי והרשות נתונה. יש צפי למה שהולך לקרות, אבל יש לך רשות נתונה לשנות אותה. ואיך אתה יודע מה הרשות? צדקה. צדקה, תציל ממוות. חד וחלק. אומר, נתת צדקה, נחרץ עליך גורלך, ניצלת. תצא את זה. עכשיו נחזור לעניין של החלומות, לפני הסיכום, מה שעה כבר. עכשיו תראו, בואו נראה רגע את העניין של החלומות, ולהבין אותם קצת יותר לעומק, כי חלומות זה נושא, אמרנו שהוא תמיד פיקנטי, וגם הדברים שאנחנו חולמים, או הדברים שאנחנו, הנה, כמו שהיא אמרה קודם, אני רואה את עצמי מנקה בבית המקדש. זאת אומרת, אז המאווי לב שלה,
זה באמת לראות את המקדש. זאת אומרת, יש אנשים, במיוחד בתקופה הזאת, שחולמים כל מיני חלומות שרובם, או שהם חלומות שהם מתוך המחשבה והגיגים, שזה חלק מהדעת שאנחנו מכירים. והחלק השני הוא בעצם, אני רוצה להגיד לכם משהו גם על הנושא של הדעת, מה שאני מצטט את רבי נחמן, גם שתבין קצת יותר גם את העניין של החלום. כתוב ככה שבעולם הזה, כשאתה קורא לך משהו טוב, מה תגיד, זכית במשהו, יש לך מצווה לברך, ברוך אתה השם הטוב והמיטיב, או ברוך זה שעשה לי נס במקום הזה. זאת אומרת, אתה מברך משהו טוב שקורה לך, הטוב והמיטיב. משהו רע שקורה לך, אתה חייב לעשות מה שנקרא צידוק הדין. משהו רע, אתה אומר, ברוך דיין האמת. קרה לך משהו לא טוב, אתה אומר, ברוך דיין האמת. עכשיו שימו לב. בגאולה, תקשיבו טוב, בגאולה, אתם אומרים, ברוך הטוב והמיטיב, גם על דבר רע שקרה לך. אז רגע, יש פה שאלה רצינית. בעולם הבא יש דברים רעים? זה רבי נחמן נגיד, האם בעולם הבא יש דברים רעים? זה חלום אמיתי. תכף נדבר על זה. אז העניין הזה של... אז אומרים, רגע, בעולם הבא, אתה מברך, הטוב המטיב, גם על משהו רע? אז מה זה אומר פה? תראה, זה קודם כל דבר מדהים, שבעולם הבא יש דברים רעים. אבל מה קורה שם? יש לך דעת. כשיש לך דעת, הרי כשאנחנו קורא לנו משהו רע, לא כזה רע, אז אתה אומר תמיד, נגיד, מתעכב לך משהו, אתה צריך לקבל את זה, כל עכבה לטובה. וגם כשאתה קורא לך משהו רע, אתה אומר, השם עשה את זה לטובה. גם כשיוסף נפגש עם האחים, אתם מכרתם אותי, אבל בסוף זה לטובה. נכון? עכשיו בוא נקרא בבראשית. של היום קראתם את זה, אתם שלחתם, אתם חושבים שמכרתם אותי, שעיניתם אותי, זה נכון שעשיתם את זה. אבל הוא מתרגם את זה לטובה בעולם הזה. זאת אומרת, הוא אומר, כי למחיה שלחני השם אליכם. אני בשביל להחיות אתכם ואת אבא בעם שלם, אז הייתי צריך לעבור את כל... אז עכשיו תראו, שלוקחים את זה בשלב שמודיעים לאבא, הבן שלך נחטף. וואו, איזה צער. האחים מוכרים אותו. איזה צער זה. זה קשה. אחים מוכרים את האח שלהם. זה לא פשוט, למי? לכל מיני עבדים, לעולם של טומאה. זאת אומרת, כל מה שהוא עובר, יוסף, הוא שומר. ויוסף, שתבינו, זה לא בן אדם רגיל. זה נער, איך כתוב עליו? יפה תואר. נער יפה יפה, זאת אומרת, וגם יעקב רואה את החוכמה שלו. כתוב בן זקונים הוא לא. מה זה בן זקונים? זקונים זה קנה חוכמה. הוא אומר יש לו ילד שתופס במהירות יחסית לגיל שלו וחכם בצורה שהוא לא ראה אצל אף אחד מבניו, והוא מתאהב בחוכמתו של יוסף. ושם מתחיל הסיפור. וגם הוויכוח של יוסף שהוא הצעיר מבין האחים. ויכוח מהותי על מצוות בני נוח לבין מצוות שעומדות ברומו של עולם. כי מה שנוח, מה שמצוות אחרי שנוח יצא מהטבע, אז היו שבע מצוות שחייבים כל העולם לעשות. לעומת זאת, ליהודים, לעם ישראל, קיבלו 613 מצוות. כי בהם הוא בחר. זאת אומרת, אז לכן, בנו בחר. בנו, אתה בחרתנו. נכון? אז הוא בחר אותנו מכל העמים. והוא רואה, יעקב רואה שהוא בן חכם. זאת אומרת, מלא דעת, בינה והשכל.
אבל שימו לב מה קורה.